אדיר אלעד. אדיר אלעד בכנות אני חושב שהוא השחקן הכי גרוע שנגע במשחק הזה, ואני באמת לא אומר את זה כי היה בינינו ביף, אני שיחקתי לו כמה פעמים ואין לבן אדם הזה מושג מה הוא עושה. אני חושב שאלוהים יצר אותו כדי לא להיות טוב בשום דבר, באמת, בכנות. אין לי מושג מה הבן אדם הזה קשור להמון גס, אני שיחקתי אותו פעם אחת ולג'יט הוא לחץ על הכפתור של האמרג'נסי, אנחנו עושים לו, מה אתה עושה אחי? הוא אומר, מה ראיתי כפתור אז לחצתי, מה אתם רוצים ממני? שמתי לב שלאחרונה יוטיוברים מעלים סרטונים שמדרגים שחקני המונגס יוטיוברים בישראל, ואני רוצה לשאול אתכם מאיפה החוצפה שלכם. מי אתם בכלל שתעשו סרטונים כאלה? יצמיעים לתוכן, יגועים, פדיקסול אני מדבר עליך, גם אתה פריזי. מי אתם בכלל שתעשו סרטון דירוגים? אני זה שצריך לעשות סרטון דירוגים, כי בוא נודה באמת, אני שחקן טוב. אבל אני לא אדרג את עצמי, כי אני לא פתחן כמוכם, כמו שאמרתי, אני אדרג אתכם. ואתם כל אחד שמים את עצמכם בתור איזשהו אליטה מטורף, אבל אני הולך לעשות פה סרטון שאני אסביר בעצם בדיוק למה כל אחד מגיע לו להיות איפה שאני הולך לשים אותו, ואני הולך לעשות סדר בבלגן, אבל לפני שאנחנו נתחיל בסרטון הזה, שנייה אחת, זה לא, אני לא ממסחר פה כלום, אני לא עושה כלום, אתם רואים את הדבר הזה, אתם רואים את המסך הזה, זה מסך של חברת לנובו. חברת לנובו שלחו לי שני מסכים, שלחו לי שני מסכים של 240 ארץ, 24 וחצי, 20... של 240 ארץ, 25... סוכה! 24.5 אינץ', 240 ארץ, פאנל IPS, פול HD, מסך שאני ביקשתי מהם. מסך אחד אני בעצם משחק איתו כבר איזה שבוע, ואת המסך השני אני שמרתי כדי להראות לכם אותו בסרטון. כל אופן חברים, זה מסך גם שהוא ממש זול, עולה בסביבות ה-1500 שקל, אני אפילו העליתי את המחיר, זה 1400 וקצת כזה. גם בלייב, אם אתם מוזמנים לשאול אותי עליו שאלות, יהיה את השם שלו בתיאור, סבבה? כמו שאתם רואים יש כאן 5 דרגות, מטופ עולמי לשחקן מצוין, לשחקן סבבה, ליש לו מה ללמוד ועם פוסטר שלישי. מן הסתם טופ עולמי זה שחקן שמגיע לו להיות בלובי של הטופ עולם של היוטיוברים בישראל, באמת שחקן שהוא ערמומי, שהוא חכם, שהוא יודע לחשוב על תחבולות בראש, שבאמת קשה לתפוס אותו על שקרים, שהוא כמעט ולא נופל, או שבכלל לא נופל. עם פוסטר שלישי, כמו שאתם יודעים, זה שחקן שהוא כל כך גרוע שאפילו יוצא שהוא עוזר לשני הפוסטרים. יש לו מה ללמוד, אלו בעצם שחקנים שהם לא טובים, אבל יש להם עדיין את הפוטנציאל, יש להם רגעים של הברקות. שחקן סבבה זה שחקן שהוא פשוט רגיל, הוא לא עוזר יותר מדי לפתרון המשחק, אבל הוא גם לא מחבל כל כך במשחק. שחקן מצוין זה מישהו שהוא טוב מאוד, הוא לא עושה טעויות, אבל הוא עדיין לא שם למעלה, הוא עדיין אין לו את הראש המבריק הזה של המונגס, אוקיי? אז בסדר, אקראי, יש לנו פה 20... ושמונה יוטיוברים, אתם יודעים איך אני שונא לעשות סרטונים ולדייק בשפה העברית, אני תמיד חושב על המספר לפני שאני אומר אותו. אז חמוצי יהיה היוטיובר הראשון, סדר הקראי כמובן, חמוצי. מה אני חושב על חמוצי? חמוצי, אני מתלבט בין שחקן מצוין לשחקן סבבה, כי חמוצי הוא לא נוטה לטעות הרבה. אתם יודעים, כי הוא ילד קטן, אני אומר לעצמי מה רונן, אתה באמת תביא לו איזשהו ציון מטורף, הוא ילד קטן בכל זאת, אבל אני אגיד לכם את האמת, חמוצי הייתי אומר שהוא שחקן מצוין, כי דוגרי הוא לא עושה יותר מדי טעויות עזויות, הוא לא ימכור עכשיו משחקים. אני חושב שבתור אימפוסטר לפעמים קל מאוד לעלות עליו, כן? אבל הוא מכיר את המשחק, הוא יודע את הטיימינגים, יודע מתי לעשות דאבל קיל, הוא יודע איך להשתמש בוונטות, הוא מכיר את המשימות, יהיה קשה לתפוס אותו על איזשהו שקר, אז אני חושב שלחמוצי כן מגיע להיות בדרגת השחקן מצוין. אני, שוב, אם היה דרגה בין שחקן מצוין לשחקן סבבה, כנראה הוא היה שם. אני חושב שהוא עדיין צריך יותר להשתפר. גם בטבע שלו, אתם יודעים, הוא ילד חמוד כזה, אז קשה לו יותר מדי לשחק לשחקנים, אני חושב, בראש, והוא צריך עדיין ללמוד להשתפר, אבל הוא סך הכל שחקן מצוין. השחקן הבא שלנו זה טאווילה. טאווילה בהתחלה היה די מזעזע, את האמת. אני זוכר שהיה לי פעמים בלייב שאני אומר לכם, מה נראה לכם? זה לא יכול להיות טאווילה הרוצח, תראו איזה רוצח בטורף יש, כי אני אראה לכם שטאווילה מסוגל לדברים כאלה. אבל טאווילה, את האמת, די השתפר לאחרונה, והוא שחקן שהוא לא רע בכלל. אני מתלבט בין שחקן מצוין לשחקן סבבה, אבל אני חושב שטאווילה ירביץ לעצמו בבית אם הוא יראה ששמתי את חמוסי בשחקן מצוין ואותו בשחקן סבבה. אבל אני חושב שאוברול, טאווילה הוא לא שחקן רע. אם אני בלובי עם טאווילה, אני חושב שהוא לא ימכור אותי אחרי שאני אמות, אז אני חושב שמגיע לטאווילה שחקן מצוין. בתור אינוסנט הוא דווקא סבבה, בתור אימפוסטר היו לו משחקים מטורפים שראיתי שהוא הצליח לנצח, אז אני חושב שמגיע לטאווילה שחקן סבבה.
עכשיו, מג'יסטר, את האמת שלא ראיתי אותו יותר מדי משחק אמונגס. אני חושב שסך הכל מג'יסטר הוא שחקן טוב, אני הייתי אומר שהוא שחקן סבבה. הוא גם לא משחק כל כך הרבה לדעתי באמונגס כדי להיות איזשהו שחקן מטורף. אין יותר מדי מה להגיד, בתור אימפוסטר ראיתי אותו עושה דברים יפים. אבל את האמת, אני אגיד לכם את האמת, יש אנשים שאולי הקהל יחשוב שמישהו יותר טוב ממשהו בגלל שהוא משחק מול אנשים שהם לא כל כך טובים. אני ראיתי באמת אנשים שאפילו חושבים שמר שיבולת מגיע לו להיות הכי טוב בישראל, ואני אגיד לכם את האמת, הלובים שמר שיבולת משחק בהם מוציאים אותו טוב, כי הלובי עצמו הוא לא טוב, אתם מבינים? זה כמו שאני אתם תקרו שחקן שהוא לא כזה טוב בליגה האנגלית בכדורגל והוא ישחק עכשיו בשכונה, אתם תחשבו שהוא קריסטיאנו רונלדו, אתם מבינים למה אני מתכוון? אז אני את האמת חושב שמגיע למג'יסטר להיות בשחקן סבבה. אקספינר את האמת כולם מפרקים אותו בדירוגים, ואני חושב שאת האמת הוא שחקן מזעזע, יש לו מה ללמוד. אני מכיר את המרדם הזה, אתה מכיר, אתה בוח, נו. הוא מוכר את המשחקים סתם, באמת עכשיו אני חושב שאקספינר מרביץ לעצמו בבית. איך? בכנות, מה אני חושב על אקספינר? אקספינר אני חושב שמגיע לו גם כן שחקן מצוין לפחות. אני יודע שכל אחד פה ברשימה, ובמיוחד אקספינר, בטוחים שהם איזה שחקנים מטורפים, שמגיע להם להיות בהכי למעלה. אקספינר חושב שהוא איזשהו וולטר ווייט של האמונגס. אני חושב שאת האמת די קל לי לעלות עליו שהוא אימפוסטר, מאוד אפילו קל לי. בתור אינוסנט הוא יודע לרוב מי האימפוסטר ב-85% מהפעמים, אבל אני אגיד לכם מה הבעיה אצלו ואצל הרבה אחרים כשהם אימפוסטרים. כשאתה יודע שמישהו הוא לא טיפש, הוא שחקן ותיק והוא שחקן טוב, ואתם בעצם מתקדמים בזמן המשחק, אוקיי? והשחקן הטוב הזה לא יודע מי האימפוסטר ולא רוצחים אותו, אז תחשבו איזה הזוי זה. הרי אם מישהו טוב, אז בדרך כלל ינסו לרצוח אותו. אם יש הזדמנות לרצוח מישהו טוב, בדרך כלל ייקחו את זה. אז זה מוזר שמישהו טוב עדיין חי, פלוס הוא לא יודע מי הרוצח, נכון? אז הרבה מאוד פעמים אני לפי זה יכול לחשוד בו ולשים עליו במקום שתי עיניים, לשים עליו שש עיניים, ואז אפילו לחשוד בו עוד יותר עם אם המצב הולך יותר דרום, אבל ישר אני יודע טוב, זה בטוח אקספינר, בוא נעיף אותו. היה לו משחקים שהוא העלה אפילו ליוטיוב שהוא ניצח בהם אותי, אבל אני כל הדרך ידעתי שהוא אימפוסטר ופשוט הגרפתי את עצמי בבית. אבל סך הכל אני חושב שאקספינר הוא שחקן מצוין. ארז גבאי. את האמת שיצא לי לשחק בעבר עם ארז גבאי, הוא היה די טוב, אני חושב שהוא השתפר לאחרונה, אני לא משחק איתו הרבה. שיחקתי איתו יחסית כשהוא התחיל, ואת האמת הוא הראה ניצוצות, הוא היה שחקן טוב. הוא יודע לדבר, אני שוב מתלבט בין שחקן סבבה לשחקן מצוין. את האמת שאני מביא פה להרבה מאוד אנשים דירוגים גבוהים, אבל אני חושב שסך הכל ארז גבאי הוא שחקן מצוין, כאילו אין לי יותר מדי מה להרחיב. אני חושב שאת האמת מכל היוטיוברים של פיפה שעשו התאמה לאמונגס ומשחקים גם אמונגס או בכלל עבור לשחק אמונגס, הוא די הכי טוב שם, אני חושב. הם די מזעזים, אם לא אומר את האמת, היוטיוברים של הפיפה שמשחקים אמונגס, אבל הוא יחסית טוב. ואפרופו מדברים על יוטיוברים של פיפה, יש לנו כאן את רועי פלדמן. רועי פלדמן יצא לי לשחק איתו, אני לא יודע איך הוא לאחרונה, כי שוב לא שיחקתי איתם עם כל הקבוצה הזאת של הפיפה לאחרונה, אבל אני חושב שאני אשים אותו ביש לו מה ללמוד. יש סרטון גם בערוץ של אקספינר, שאני ואקספינר משחקים נגדו ונגד עוד יוטיוברים של פיפה אחרים, גם TF Spikes היה שם לדעתי ופשוט פירקנו אותם. פלדמן הוא את האמת, יש לו מחשבה הגיונית במשחק, את האמת הוא לא יכול להיות אפילו שמגיע לו להיות שחקן סבבה. הוא יודע מה קורה, הוא את האמת גיימר מוכשר בטבעו, אני חושב שאם הוא ירצה הוא גם יכול להגיע לרמות הרבה יותר גבוהות ולקפקף פה יוטיוברים על ימין ועל שמאל, אבל סך הכל אני חושב שבאמת יכול להיות שאני טועה, שוב, לא שחקתי איתו הרבה מאוד זמן, כנראה שהוא השתפר, כנראה שהוא שחקן סבבה פלוס, אבל אני מדרג רק לפי מה שאני זוכר, ומה שאני זוכר את רועי פלדמן ששיחקתי איתו בפעם האחרונה, הוא רק יש לו מה ללמוד. מקריטה. מקריטה, אני בספק את האמת אם שיחקתי איתו, אני ראיתי אנשים שמשחקים, צפיתי בלייבים, ומקריטה היה שחקן נחמד, כאילו הוא לא היה יותר מדי טוב, אני אשים אותו ביש לו מה ללמוד, הוא כזה, הוא חמדמד, אתם יודעים, הוא לא עכשיו איזשהו מישהו גאון. אחלה מקריטה סך הכל. עכשיו יש לנו את היוטיוברית It's Watermelon האבטיחית. את האמת שאני יוצא לי לשחק איתה הרבה, ואני חייב להיות אמיתי עם עצמי ולשים אותה ב יש לה מה ללמוד, אוקיי? היא סך הכל מכירה את המשחק, יצא לי אבל לתפוס אותה מלא פעמים על זיופי משימות, מלא פעמים יצא לי לדעת בוודאות שהיא הרוצחת, ו
וזהו, אין לי יותר מדי מה להגיד. אני חושב שהיא יכולה להשתפר. כיף לי לשחק איתה אישית בלובי, אבל היא לא העיפרון הכי חד בקלמר, נראה לי, באמונגס. פדיקסול, אוקיי, פדיקסול. אם להיות אמיתיים איתכם, פדיקסול הוא בהתחלה הייתי מקפקף אותו ממש, כאילו הוא אמר מה זה רונן, לא כיף לשחק איתך, תפסתי אותו גם על זיופי משימות, פדיקסול, אני לא זוכר מה הוא שם את עצמו, הוא חושב שהוא שחקן טוב, אבל כמו כל ישראלי בטוח שהוא נוהג הכי טוב בכביש, כל גיימר בטוח שהוא איזשהו גיימר מטורף, כל ישראלי חושב על עצמו שהוא הכי טוב בהכל, זה בטבע של הישראלים, אבל אני כאן כדי לומר את האמת כמו שאתם יודעים. פדיקסול, אם אני הייתי צריך לבחור איפה אתה אמור להיות, זה בין יש לו מה ללמוד לשחקן סבבה, אבל אני חושב שהשתפרת, אז אני אשים אותך בשחקן סבבה. אוקיי, אז היוטיובר הבא זה גבי גבות. גבי גבות, בהתחלה גם כשהייתי משחק איתו, הייתי מקפקף אותו מלא. גם אותו תפסתי על זיופי משימות. בתור אימפוסטר הוא די בינוני. בתור אינוסנט הוא די בינוני. אני לא חושב שגבי גבות כזה שחקן מטורף. אני מנסה באמת להתאמץ ולחשוב לעומק איפה אני הייתי מדרג אותו. אני חושב שבאמת מגיע לו גם, יש לו מה ללמוד. אני לא חושב שהוא עד כדי כך מטורף. וזהו סך הכל. עכשיו אנחנו עם היוטיובר שעולה סאבינג כמו מטורף, פתח ערוץ גיימינג. אני לא יודע מה הקטע לאחרונה שאנשים פותחים ערוצי גיימינג. אני יודע שבן קיסר סך הכל הוא גיימר הרבה מאוד שנים, אבל הנישה שלו ביוטיוב לא הייתה אף פעם נטו גיימינג, ועכשיו הוא פתח ערוץ שהוא נטו גיימינג של המונגס. גם שר קליזו פתאום פתח ערוץ גיימינג. אני לא יודע מאיפה כל האהבה הזאת כלפי גיימינג לאחרונה, מה כולם התחילו אנחנו תמצאו מקצוע אחרים מחשימכם. אבל בן קיסר סך הכל אני חושב שהוא אימפוסטר סבבה. הוא לא מנסה להיות שחקן מטורף, אני חושב שהוא משחק אמונגס, והוא גם מצלם סרטונים של אמונגס, הוא מנסה שהם יהיו כמה שיותר מבדרים וסבבה כאלה, אז אני חושב שהוא באמת שחקן סבבה פשוט. הוא מכיר את המשחק טוב, אבל הוא לא טרייארד, אתם מבינים? אני באמת חושב שהמשבצת של השחקן סבבה מתאימה לו. חברה שלו אנה פינצ'וק, היא גם כן יוטיוברת ומשחקת איתנו הרבה, ואני חושב שהיא בעצם צריכה להיות יש לה מה ללמוד. היא שחקנית סבבה את האמת, זה בין שחקן סבבה ליש לה מה ללמוד, אבל אני חושב שיותר מתאים לה להיות יש לה מה ללמוד. חברה שלי מיטל, את האמת שראיתי אותה משחקת קצת, היא ממש שחקנית מתחילה, ואני חושב שגם לה מגיע להיות יש לה מה ללמוד. זה קצת מוזר שאני שם אותה ביחד עם אנשים שכן משחקים במשחק, אבל פוטנציאלית היא לא גרועה, באמת שהיא יודעת לשחק, כאילו נגיד לכם את האמת. היא לא אימפוסטר שלישי, אימפוסטר שלישי אני חושב שיש אנשים שהוכיחו את עצמם בתור אימפוסטר שלישי, לא מגיע לה להתחיל ישר באימפוסטר שלישי. כן, והיא די סבבה, היא ערנית, היא הרבה פעמים תופסת אנשים שהיא אומרת לקבוצה, הבן אדם הזה בטוח האימפוסטר, אז היא סך הכל סבבה. פלש ג'י ג'י, הוא גם שחקן טוב, אני אשים אותו בשחקן מצוין. אני לא חושב שהוא איזשהו גאון קרימינלי כדי להיות בטופ עולמי. אני עכשיו מסתכל על הדירוגים ואני לא שמתי אף אחד בשחקן בטופ עולמי. אנשים יחשבו שאני איזשהו נרקיסיסט, אני חושב, אבל בכנות אני עדיין באמת לא חושב שלאף אחד מגיע להיות בטופ עולמי. אם היינו עושים לובים של הטופ בעולם, כאילו של הטופ בישראל, אני אולי הייתי שם את פלש ג'י ג'י, את האמת. הוא בין שחקן מצוין לטופ עולמי, אבל אני חושב שאני מתאים אשר אותו בשחקן מצוין. TF Spikes, סך הכל הוא שחקן סבבה, אני גם חושב שיש לו מה ללמוד. בתור אימפוסטר הוא רגיל, בתור אינוסנט הוא רגיל, הוא לא מדבר יותר מדי. חשוב גם לציין שיש אנשים שהם יותר דומיננטיים בדיבור שלהם, ויודעים לעשות את העבודה ותמיד לדעת לדבר כשצריך. אני חושב שאם יש אופציה לבחור בין להיות שחקן ששותה כל הזמן או מדבר כל הזמן, עדיף לדבר כל הזמן, כי כשאתה שותה יכולים עדיין לחשוד בך, אבל כשאתה מדבר, אתה באמת מדבר באותה כמות, אתה גם יכול להגן על עצמך. יש לנו פה את סקיובון עכשיו. סקיובון זה יוטיובר בסביבות ה-10,000 סאבים. צירפתי בכוונה גם את סקיובון וגל GMG, כי אני מסק איתם הרבה. אני חושב שסך הכל סקיובון הוא שחקן מצוין. אני יודע שיש אנשים שדרגו אותו נמוך ולא הבנתי למה, יש לו באמת מחשבות מתוחכמות, מחשבות הרמומיות, יכול להיות שאפילו מתאים לו טופ עולמי, אם הוא ישתפר עוד טיפ טיפה אני חושב שאפילו מגיע לו להיות שם. סקיובון באמת שחקן מצוין, אין לי יותר מדי מה להרחיב. גל GMG,
אני חושב שמגיע לו להיות שחקן סבבה, הוא מוכר הרבה מאוד פעמים, אני מביא לו שחקן סבבה, כי הוא משחק באמת המון במשחק. הוא שחקן שהוא סבבה, פשוט אין לי מה להגיד, כי באמת יוצא שהוא מוכר, יוצא שהוא משחק טוב, יוצא שהוא עם פוסטר טוב, יוצא שהוא עם פוסטר לא כזה וואו, זה באמת משתנה, זה כאילו שהוא איזושהי מפלטת שלא שולטת על עצמה, אבל גל ג'ים ג'ו סך הכל הוא שחקן סבבה. צ'יפס. צ'יפס, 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 יו, זה אחד הקשים. זה איזשהו ילד שמשחק המונגס, שאני אינוסנט איתו, אני חושב שהוא יהיה הראשון שנשים אותו באימפוסטר שלישי, כאילו, אני אגיד לכם את האמת, אני לא אוהב להיות איתו אינוסנט, אני לא אוהב לשחק איתו במשחק, באופן כללי יש לו קול של תינוק, ויש לו מיקרופון שצובח באוזניים, ואני סך הכל לא חושב שהוא כזה טוב באמונגס, אם לומר את האמת. הוא לא מוכר משחקים על ימין ועל שמאל, אבל יוצא לו שהוא מוכר. אוקיי, אדיר אלעד. אדיר אלעד בכנות אני חושב שהוא השחקן הכי גרוע שנגע במשחק הזה, ואני באמת לא אומר את זה כי היה בינינו ביף, אני שיחקתי לו כמה פעמים ואין לבן אדם הזה מושג מה הוא עושה. אני חושב שאלוהים יצר אותו כדי לא להיות טוב בשום דבר, באמת, בכנות. אין לי מושג מה הבן אדם הזה קשור לאמונגס, אני שיחקתי אותו פעם אחת בלג'יט, הוא לחץ על הכפתור של האמרג'נסי, אנחנו עושים לו, מה אתה עושה אחי? הוא אומר, מה ראיתי כפתור אז לחצתי, מה אתם רוצים ממני? נו, הבן אדם עושה אפלוד, למה אתה הורס? אני חושב שהוא תייר מארץ התיירים, ואני חייב לשים אותו. אם היה יותר מאימפוסטר שלישי, הייתי גם שם אותו במתחת לאימפוסטר שלישי, אז זה אימפוסטר שלישי. In the game אני חושב שהוא שחקן סבבה סך הכל. הוא שחקן שיודע, אם, שוב, בין שחקן מצוין לשחקן סבבה הייתי שם אותו, הוא יודע מה קורה, הוא יחסית חד, בהתחלה הוא היה נגר כמו הרוב כאן, אבל הוא השתפר בקצב די מהיר, הוא יודע מה קורה במשחק, הוא יודע לחשוד כשצריך, הוא שחקן סבבה. נונסטופ גיימינג, את האמת שנונסטופ גיימינג בהתחלה לא תפסתי ממנו, להגיד לכם את האמת, חשבתי שהוא כאילו, הוא רגיל, כאילו, הוא נונסטופ, הוא לא איזשהו משהו, איזה וואו, אבל אני חייב להגיד לכם את האמת שהייתי חושב, הייתי שם אותו בשחקן מצוין. בתור אינוסנט אני חייב להגיד שהוא שחקן מצוין, סבבה? בתור אימפוסטר אני חושב שהוא שחקן סבבה. אבל אוברול אני חושב שיש לו את הפוטנציאל גם להשתפר ולהיות בטוח במשבצת של השחקן מצוין. נונסטופ גיימינג הוא אחלה של שחקן, באמת אני נהנה לשחק איתו, אני חושב שמגיע לו להיות בשחקן מצוין. עכשיו מר שיבולת, או מר שיבולת, את האמת טופ עולמי הוא לא, אוקיי? יש אנשים שבטוחים שמר שיבולת איזושהי אגדה, יצא לי לראות אותו משחק ומשחק מול שחקנים לא כל כך טובים. קל להרים על שחקנים שהם לא טובים כשאתה טיפה ארמומי, זה לא הופך אותך לאיזשהו שחקן מטורף. אני די בטוח שאם מר שיבולת יבוא לשחק בלובים שאני משחק בהם, הוא לא יעשה כל כך הרבה דברים מטורפים. אז מר שיבולת סך הכל, אני חושב שגם אותו הייתי שם, אם אני אשים אותו בשחקן מצוין, כי בסך הכל אני חושב שכן יש לו את הכלים, הוא כן יודע להיות עם פוסטר טוב, הוא כן יודע להיות אינוסנט טוב. קווין רובין, המשבצת הזאת נוצרה בשבילך, הבן אדם הזה, הוא לא יודע על איזה מקשים ללחוץ, באמת יצא לי לצחק או לצפות בו משחק יחסית הרבה, הוא לא הרשים אותי באף מהמשחקים האלה, אבל לדעתי הוא לא מנסה גם כל כך להשתפר במשחק, הוא לא אכפת לו, הוא בא בשביל הבידור, הוא בא בשביל הכיף, אז אני חושב אני חושב שלקווין רובין מגיע להיות באימפוסטר שלישי. מיכאל ספיר, אני חושב שהוא לא כזה מזעזע, יש לו, מגיע לו להיות ויש לו מה ללמוד. זה בין אימפוסטר שלישי יש לו מה ללמוד. סך הכל הוא כבר מכיר את המשחק, הוא מבין, הוא מנסה לקרוא אנשים, הוא די שחקן סבבה, יש לו קולים הרבה פעמים, את האמת שהם נחמדים ונכונים, שהוא אומר, חבר'ה, אני חושב שזה, אם הוא לא סטרים סנייפר, את האמת, אז יש מצב שהוא באמת טוב. ברנד דמג', אימפוסטר שלישי לחלוטין. יצא לי גם לשחק איתו, והבן אדם הזה עושה משימה באדמין, איפה שמתקנים את ה-O2 כשאין סבוטש ב-O2. וושר חושב שזאת משימה רגילה, ותוך שנייה לוחץ על הזמזם של האמרג'נסי, חבר'ה, תעיפו את ברנד דמג'. בן אדם הזה משחק יחסית הרבה, ואת האמת שהוא לא טוב, הוא מסוגל לעזור לאימפוסטרים, הוא מטייל לבד במפה תמיד, אז ברנד דמג' לצערי אתה האימפוסטר השלישי. בוטיניו ישר ב-יש לו מה ללמוד. הוא סך הכל שחקן סבבה, אבל שוב, הוא לא מביא
הברקות יותר מדי בנוגע למי האימפוסטר, הוא לא תורם לפתרון המשחק. בתור אימפוסטר הוא גם דופק הערות כאלה מהצד, יאללה, יאללה, חבר'ה, את מי, באמת, את מי נעיף, יאללה, חבר'ה, מה עושים? הוא לא מניפולטיבי יותר מדי, יש לו מה ללמוד. פריזיה סטרים סנייפר. את האמת שוב היה איזשהו דיבייט גדול עם הוא סטרים סנייפר. גם היה את הסרטון הזה שהוא עשה, שהוא תורם לי כדי שאני מקור בשבילו משחק, והבן אדם הזה בזמן לייב הוא מקצוען, שלח לי את כל התרומות. קיצר פריזי, סטרים סנייפר, סתם, אבל ברצינות, בוא נשים את זה שנייה בצד. אני חושב שפריזי הוא שחקן סבבה, אני לא יודע למה הוא דרך את עצמו בתור טופ עולמי. אני חושב שקל מאוד לזהות מתי שהוא האימפוסטר. הוא מנסה להיות מתוחכם, אבל הוא תאמת מוכר את זה יותר מדי. בתור אינוסנט, האמת שהוא די טוב. אם הייתי בוחר איך הוא בתור אינוסנט, הייתי שם שחקן מצוין, בתור אימפוסטר שחקן סבבה, גם לא מגיע להיות איפשהו ביניהם כזה. ואני חושב ששחקן היחיד שאני באמת עוד יכול לחשוב שהוא משהו במשחק הזה זה דנדן, אז הוא היחיד שאני אשים אותו בטופ עולמי. יכול להיות שבאמת אני מאוד מאוד שמרתי על הדרגה הזאת שאני יכול להגיד בוא נעשה שחקן טוב, אבל באמת אני יכול להגיד לכם שאם אני אינוסנט ביחד עם דנדן במשחק, אם אנחנו קרומייטס, אני יכול להגיד וואלה, באמת יש על מי לסמוך אם אני מת. גם על אקספינר אני יכול לסמוך את האמת, גם על טאווילה, גם על פלאש ג'י ג'י אם אני מת, אפילו על ארז גבאי, על סקיובון, כל מי שכאן את האמת אני יכול לסמוך עליהם, אבל אני יודע שדנדן הוא שחקן ממש ממש סבבה, שחקן שאם היו עושים לובי של בוא נעשה את הלובי הכי טוב בישראל, אני הייתי שם אותו שם, וזהו סך הכל. טוב חברים, אני מקווה שנהניתם מהסרטון הזה, אני מקווה שאתם מסכימים עם כל מה שכתבתי, כי אם אתם לא מסכימים, אתם אנשים מוזרים, אף אחד לא יאהב אתכם בחיים האלה, תתביישו בעצמכם. סתם עכשיו ברצינות, אם אתם חושבים שדירגתי מישהו לא נכון, אשמח שתכתבו בתגובות מי אתם חושבים שמגיע לו דירוג נמוך יותר או דירוג גבוה יותר. אם אתם עדיין לא מנויים לערוץ, אשמח שתהפכו את הכפתור האדום למטה לכפתור אפור ותפעילו את הפעמון, תשאירו בלייק בתגובה כי זה עוזר לסרטון הזה להתקדם ביוטיוב. אני אוהב אתכם, תעקבו אחריי באינסטגרם אחרי רון NML. תזכרו כל יום לייב בשעה 4 בסרטונים בימי שלישי ושישי. שערו ציונים, אל תעשו סמים ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.